זה צריך להיות על העיתון. יצא פה אלוהי בימך. אתה ראית את העיר ימך? אתה יודע לקרוא? לפני בית המשיח נתגל העיבי הנחל. כן. אני כותב לנשיא, אחי יקירי, חבר יקירי, מדוע אתה ישן? מה יש לך? אשתו אמרה לי, הוא ישן, שנה שזה, הוא ישן עכשיו. אז אחותו אמרה, הוא אמר, שאפילו אין לי שם, לא רואה אותו. בן צבי הוא היה כבר בסוף הימים, הוא ראה את כל המכתבים, בו המכתב, הוא תקף הלך לחבר שלו, לבן צבי, הראה לו המכתב, אמר לו, תיזהר בו, תסגור אותו, זה צריך להציף. אהרון פת, הוא רוצה ללכת לשרת החינוך שיפיצו סיפורי מעשיות בכל החינוך, בכל הילדים, בכל בתי הספר. כן, אז אמרתי שהוא צריך, ואני דיברתי עם הנשיא הרצוג, כן, שיפיץ בשביל כל הילדים של בתי הספר. אז הילדים ילדים יחידים בעולם. יהיה ככה, יתפיצו את האינפורמציות וכל הילדים וכל העולם יעסקו בהם. וכולם יתראו איך כולם התנהו מאוד, התפלו איך אפשר בן אדם יכול לדבר דיבורים כאלו. זה מנוי לבבא.